מכרו אותי בשביל חברות טובות. חכי זה יבוא. הכרתי בחורות שהיה להם פוטנציאל למכור אותי עבור בחורים טובים, אבל אף פעם גם מכרו אותך בשביל לא הכרתי בחורה שמכרה אותי בשביל אלכוהול. עכשיו וזה בואי קרה פה תקשיבי עכשיו איזה פעמיים. שקרן. על מי עכשיו מדברים? תקשיבי איזה שקרן. תקשיבי איזה אני יודעת שהוא שקרן. שקרן, מה? הלכתי אליו למיטה, עשיתי לו תה, אוקיי? מקריית שמונה. אמרתי לו, אתה רוצה שאני אקרא לאנה? והבחור שאת אומרת שהוא לא ג'נטלמן אמר, אני רוצה שהיא תהנה. אוקיי, סבבה. אז בואי, תקשיבי מה לגרסה את שלי. מחליקה את זה? תקשיבי מה? זה אחד לגרסה הדברים הכי שלי, קסומים תקשיבי. שקרו פה. אני הלכתי מה? אליו. לא אמרתי חכי לה, שנייה. מה? תראה איזה חמוד. ברגע- מתפתל מכאבים, לפני יין. ועל מה הוא מדבר? שהוא רוצה שתהני. סבבה, אז תקשיבי שנייה. מה סבבה? תראה איזה חמוד. אין, את לא מבינה. חרא על הכביש, זה מה שאת. תגידי, אני לא נכנסתי זה אליך מכפר סבא למיטה לאיזה על הכביש. זה שעתיים לא מקריית בשביל שמונה. שתרגיש יותר טוב, לחבק אותך קצת. מה זה לחבק? כאילו את מתענה מזה בשביל לחבק אותי. סוג של... די, אני הולכת באמא שלי. את לא מבינה שזה בחורה עם כבוד עצמי, כאילו לא יודע במקסימום. איפה. איך אתה לא מתבייש? איך אתה אומר את זה? שמזל לי. למה אתה... איך אתה לא של- מתבייש להגיד דבר כזה? מזל לי. איך אתה לא מתבייש? לברוח. אני לא יודע איך שהיא אמרה לי אני מזל דלי, לא נכנסתי לבונקר באח הגדול, הייתי שם ננעל בנסט. איך שהיא אמרה לי אני מזל דלי? מה את יודעת על מזל לי? שזו אמא של ערן. ומה זה אומר? רוצה תה? פאק, רציתי סתם להיות נחמד. סתם, לא, די, נוי, אני אשדרג סבבה. לך את של אנה. סתם, נוי, סבבה. מה? שמעתם את הצעקות? איזה צעקות. איזה צעקות? כן, את היית בפנים, ואנחנו לא שמענו את הצעקות. גם עשו ברררר פתאום. בפנים עשו את הברררר, נכון? תגיד, יש מצב...